אירוע קצת נדיר השבוע בבית המשפט העליון, שופט סולברג מורה לשופט פוגלמן, ממלא מקום נשיא העליון, להגיש פירוט בנוגע לעתירה שהוגשה נגדו. בוקר טוב לשופט בדימוס רן פיינשטיין. בוקר טוב, הקדמה שלך נכונה, ואם תרשה לי להקדים את ההקדמה ולומר שהאירוע החל קצת קודם, בזה שכאשר באמת הוגשה, בוא נתחיל ככה, יש ביקוח בנשיא בית המשפט העליון, ממלא מקום נשיא בית המשפט העליון, השופט פוגלמן מצד אחד, והשר לוין מצד שני, מי יכהן כנשיא בית המשפט המחוזי בבאר שבע. עכשיו, על פי חוק, מי שממנה זה השר, בהסכמת הנשיא. לנשיא יש זכות וטו. אבל כמו שאנחנו יודעים, בבית המשפט העליון החוק הוא רק המלצה, אז נשיא בית ממלא מקום, נשיא בית המשפט העליון, השופט פוגלמן, לא רק מטיל וטו, הוא לא מטיל וטו, אלא הוא דוחף מועמד משלו. אסור לו, זה לא סמכותו, זה לא בסמכותו, זה לא עניינו, גם כך נאמר מפורש בחוק, כן. אבל אנחנו מוותרים על זה. הוא מכחיש לך אגב שהוא... הוא מכחיש, בסדר. אם זה מכחיש וזה נכון, אז מצוין, אז הוא פועל לפי החוק. עכשיו תראה, מכיוון שהם לא הגיעו להסדר, דבר מאוד מאוד נדיר של דיל, אתה מבין, כי זה לא קורה כמעט אף פעם אצלנו בבחירה של חברי שופטי בית המשפט העליון או שופטים אחרים, אבל היה פעם מקרה, הנה אתה רואה ויכוח, אני ציני, כמובן שהכל הולך בדרך של דילים, והגישו בגץ עתירה לחייב את השופט פוגלמן, לא אגיד אדון, סליחה, השופט פוגלמן ממלא מקום הנשיא להסכים להצעה של שר המשפטים, ואז הייתה תגובה מאוד מפתיעה, מאוד מפתיעה של פרקליטות המדינה בשמו של נשיא, של השופט פוגלמן והשר לוין, ואני חייב לקרוא לך שורה אחת, תראה את התגובה בשמו של ממלא מקום נשיא בית המשפט העליון. הנה הציטוט. משעה שהמחוקק קבע מפורשות כי מינוי נשיא המחוזי הוא בסמכות שר המשפטים ובהסכמת נשיא העליון, אין מקום שבית המשפט ייכנס לעובי הקורה וידון בשיקולים ובטעמים העומדים כבסיס עמדתם. הבנת? מה שאומר הנשיא באמצעות הפרקליטות, לכן ברגע שהמחוקק קבע דעתו, לבית המשפט אין בכלל סמכות ואסור לו להתערב בשיקולים. שזו ההפתעה שאין שנייה לה, שעד היום אנחנו יודעים שבית המשפט נוהג שלא כדין, אבל נוהג להתערב באופן קטגורי כל הזמן בשיקולים של פונקציונרים למיניהם. אם אתה רק רוצה דוגמה אחרונה, זה עניין של פרס ישראל. אז אם אתם החלטתם פרס ישראל, למה התערבתם? הרי אתם, אתה עצמך, אדון פוגלמן, בשם, סליחה, שופט פוגלמן, אתה מגיב לבית המשפט ואתה אומר, רגע, כשהמחוקק קבע אני לא מתערב? אז פה הוא נקלע לסיטואציה לא סימפטית, ואז עורך דין בם, שמייצג את העמותה שהגישה את הארגון לביא, הגיש בגז, אומר, אוקיי, אנחנו מסכימים. אם הפרקליטות אומרת שבית משפט לא מתערב, אנחנו גם מסכימים. נו, פסק דין. על כך ענה השופט פוגלמן בתשובה מאוד מאוד לא מספקת, מאוד מאוד לא מספקת, ועל כך השופט סולברג אמר לו, סליחה, התשובה שלך לא מספקת, אתה חייב לפרט את שיקוליך. זה דבר נדיר, זאת אומרת ששופט אחד בבית המשפט אומר לשופט אחר, אתה ענית לא לעניין, אתה התחמקת ממתן תשובה, יש לך עד 14 באפריל לתת תשובה עניינית. אני מנסה לחשוב, אני כבר 60 שנה במקצוע, האם דבר כזה עולה על הדעת, למשל, שזוסמן, שופט זוסמן המנוח, או הגרנט, היו כותבים אחד לשני, תשמע, אתה לא בסדר, תתחיל לפרט, הדברים שלא יעלו על הדעת, זה פשוט לא יאומן. ואני חושב שהחלטה שהשופט סולברג היא אמיצה, בשים לב לתפיסת העולם, שבית המשפט כן מחייב לדון בשיקולים עצמם. אתה יכול להתווכח אם סולברג צודק מבחינה פילוסופית, האם לבית המשפט יש סמכות. אבל כרגע זה הנוהג, כך נוהגות כולן לפי האופרה הידועה, ולכן ברגע שאתה ממלא מקום נשיא בית המשפט העליון, מתחמק לגמרי מתשובה, ואתה מאלץ חבר שלך להרכאה לחייב אותך לתת פירוט, אני חושב שזו סיטואציה נדירה, כמו שאתה אמרת בהתחלה, חד פעמית, ובענבה רבה מישהו פה צריך להסיק את המסקנה. אני משאיר פתוח שכל אחד יבין למה כוונתי. אתה רומז שפוגלמן צריך להתפטר. אני יודע, אם הוא היה מתייעץ איתי, הייתי אומר לו כן. אז כבוד הנשיא, כבוד הממלא המקום,
זאת טעות שהיא לא טעות קטנה, זה גרוס, זה טעות מאוד גדולה, אני חושב שאתה יכול להשיג את המסקנה, אבל כמובן שלא התייעצו איתי, וגם יש לי 50 קילו ניירים, אז זה סביר ב-750 עמוד, אתה חושב שהתנהגות כזאת מסבירה? אבל כמו שאמרנו, לא התייעצו איתי, וזה המצב. אז סיטואציה באמת נדירה, כמו שהגדרת אותה, חד פעמית, אני לא יודע איך להשתמש במילים אחרות, אבל זה המצב. אני עובר לעניין אחר של בג"ץ, שהוא גם כן החליט נכון ולא נכון כאחד. אני מדבר על עתירה שהוגשה על ידי אישה בשם, בלי שמות, תושבת בארי, אבל שני אנשים פוליטיים שכאן אפשר להזכיר את שמם, מדובר בחלוץ מצד אחד וביעלון מצד שני, ותראה מה הם טענו, מגישו עתירה לבגץ. אני מצטט, יש חשש שמשפטו הפלילי של נתניהו משפיע על מערכת שיקוליו בניהול המדינה והמלחמה. עוד פעם, אני אפילו לא רוצה לצחוק, כן, אבל תכף תראה מה ענה להם בית המשפט, ובסדר גמור. עוד פעם, שהמאזינים ידעו, חשש שמשפטו הפלילי של נתניהו משפיע על מערכת שיקוליו בניהול המדינה והמלחמה. נו באמת. עכשיו השופטים, היו שלושה שופטים, אחד זה אופר גרוסקופ, נועם סולברג וחלד קבוב, והם במילים מאוד פשוטות העיפו את העתירה הזאת מכל וכל, אבל אני אקרא לך 2-3 שורות כדי שנראה, המאזינים יבינו עד כמה הטענה, העתירה הזאת הייתה אבסורדית. והם כותבים ככה, שופטים, בין השאר, יש היעדר תשתית עובדתית מינימלית ביחס לסעדים רבי המשקל שמבקשים בעתירה. הלאה, קיים ספק אם מבחינה משפטית במסגרת הנכונה לטיפול בקושי האמור הוא הנבצרות שבחוק. בעניין השפעתו של מצב המלחמה בו מצויה המדינה על קצב ניהולו של המשפט הפלילי, זו נגועה, שים לב, בספקולטיביות וכוללניות אשר אינן מאפשרות בניית בסיס עובדתי נאות לסעדים אותם הם מבקשים. עוד הוא כותב, כותבים השלושה, הטענות שמציגים העותרים בדבר כשלים בהתנהלותו של ראש הממשלה מבוססות רובן ככולן על ידיעות עיתונאיות וניירות עמדה אשר אינן מהווים תשתית עובדתית מוצקה וממשית. בסיום הדברים כתבו השופטים, לקבוצת הטענות העוסקת בשינוי המשטרי אין בסיס עובדתי מספק. זאת אומרת, יותר ברור בזה אי אפשר יותר ברור בזה, שמה שאתם הגשתם את העתירה הזאת, והם כותבים שיש עתירות קודמות בדיוק אותו עניין, תפסיקו לבלבל את המוח, מה שאתם עושים זה ניסיון פוליטי לא מוצלח. סוף סוף שלושה שופטים הבינו וירדו לגופו של עניין ואמרו, רבותיי, אין. מה שהפתיע אותי מאוד, זה גם אותך בוודאי הפתיע, השורה האחרונה של פסק הדין היא, לפנים משורת הדין אין צו להוצאות. ופה אני מאוד כועס. למה אני מאוד כועס? מפני שאם אתם כותבים באופן כל כך בוטה, באופן כל כך ברור, באופן כל כך גלוי, שאין ידיים ורגליים לעתירה שלכם, זה תפקידכם כשופטים להביע את, לא רק את מחאתכם, הם מחאתם, המחאה שלכם בכתיבה, אלא בהוצאות. ואני תמיד אמרתי כשהייתי שופט שהתרשמתי במשך עשרות שנים שאימא שלא מבינים בראש מבינים 50 סנטימטר יותר טוב, הרבה יותר טוב בכיס. תן, וגם באנגליה יש כלל שאומר, the only panacea for bad litigation is cost, התרופה היחידה להתדיינות גרועה הן הוצאות. ופה בית המשפט לעניות דעתי עשה מעשה, או חדל בעצם מעשות מעשה שהוא חייב היה לעשות. בית המשפט חייב היה לחייב את העותרים, בעיקר את הפוליטיקאים, אני לא מדבר על האישה מבארי שליבי ליבי איתה, ופה אין בכלל ספק שהיא, אני מבין אותה אסור היה לחייב בהוצאות, אבל את אדון יעלון ואת חלוץ, חובה היה על בית המשפט לחייב את כל אחד מהם בעשרות אם לא מאות אלפי שקלים, כדי שיבינו שהם סטו לגמרי מהדרך, ולא זו הדרך, כמו שהמאמר הידוע, כדי להחליף את השלטון במדינה. אתה יודע, זה מדהים אותי. הרי יש עלות כלכלית לדיונים, לכתיבה, היא לא מבוטלת. אז, ופה התרידו בית משפט עליון. פשוט התרידו בית משפט עליון, בעתירת סרק, לא מבוססת. הם כותבים את זה בעצמו. שקל אחד אפילו לא.
אני לא, יש, אתה יודע, יש, אני חושב שצריך לקבוע מחיר בעליון. נכון. על עתירות כאלה, פשוט מחירון, ולהטיל הוצאות אוטומטיות, זהו. אתה צודק בהחלט, וניסינו כמה פעמים לעשות את זה בלי הצלחה, גם כשהייתי שופט, ופנינו, אתה יודע, למעלה במרכאות, אבל זה לא עזר שום דבר, כמו דברים אחרים, שבאמת, הנשיא שמגר ניסה נורא לעזור, גם כשהייתי פונה אליו כשופט, והוא תמיד היה מסתכל עליי ממרום גובהו, והוא אומר, בחור צעיר, אתה צודק לגמרי, כשהייתי שופט צעיר, אבל אין סיכוי להצעות שלך. ממש כך. ויש לנו זמן לעוד דקה אחת? כן, יש לנו. יופי. אולי אפילו שני דברים. פסק דין מבית המשפט השלום בירושלים, אני לא אזכיר שמות במכוון כדרכי בקודש, אבל שופט בירושלים ביטל הרשעה של אדם שעסק בהפגנות, שזה בסדר גמור, והוא השתתף בהפגנות ושכב מתחת למחטס על ידי המכשיר הזה שמתיז מים כדי... אתה מדבר על גונן בן יצחק. אני לא מזכיר שמות לעולם. כן. עכשיו, השירות, התביעה ביקשה 200 שעות, ביקשה להלטיל שירות לתועלת הציבור ללא הרשעה. שירות המבחן דווקא המליץ על מאסר על תנאי וקנס, זאת אומרת שיש הרשעה בפלילים, והדיון הגיע לבית המשפט העליון, לבית משפט השלום, והשופט החליט לבטל את ההרשעה. עכשיו, השיקולים של השופט הם שיקולים שאני לא מתערב כרגע, אני לא קראתי אותם, יכול להיות שהם טובים, יכול להיות שהם לא טובים, זה בכלל לא חשוב לי כרגע. הנאשם הביע חרטה ואמר שזה חד פעמי, בסדר, זכותו של השופט לשקול משהו שקל. מה שמפריע לי, וזה אני אומר דווקא בגלל שלמדתי קרימינולוגיה בארצות הברית, ועסקתי גם בזה קצת כשופט, בעניין של ענישה, גם בתיאוריה, ואני במשך 30 שנה ומעלה מלמד את זה בבר אילן, העונש שהמיר השופט במקום הרשעה זה 500 שעות שלץ, 500 שעות ששירות תועלת הציבור, שזה יפה, זה באמת די נדיר מבחינת הכמות, אלא מה? ופה יש לי הערה קלה. הוא התיר לנאשם לשרת, לתת, לעשות את השירות תועלת הציבור במשך שנתיים. אני עשיתי חשבון עם מחשב, זה יוצא בערך שהוא צריך להקדיש 45 דקות ביום שירות תועלת הציבור למשך שנתיים ימים. זה לא עונש, זה לא אפקטיבי. אחד מהקלאסיקה בענישה, בפנולוגיה, שהעונש צריך להיות קרוב למעשה, והעונש יהיה אפקטיבי. אני שואל את עצמי שאלה, מי יפקח במשך שנתיים על השעה יום-יום, או שעה וחצי יום-יום, שהנאשם צריך לעשות? אז בכל הכבוד ובכל הענווה, אני חושב ששקלת, יפה. נתת אבא שלט, יפה. שנתיים, לא לעניין. אכן כך, אני חושב ש... אני גם לא הבנתי כך את ה... אתה חידשת לי שזה אפשר לבטל הרשעה, ועדיין לקצוב איזשהו... שירות תועלת הציבור. קצת עקום בשבילי, אבל אתה יודע... תראה, ישנם מקרים, וזה גם אני פעם גם אני עשיתי את זה, ואני עכשיו תוך כדי שיחה איתך אפילו נזכר במקרה ספציפי של רואה חשבון שרב עם שומר בבית החולים ברחובות, והרשעתי אותו, ואחר כך הוא נתן לי את העובדות ברור שאשתו חולה שם וגם ביתו חולה שמאושפזות, וביטלתי את ההרשעה, ואני גאה שעשיתי את זה, מפני שהפגיעה בו הייתה הרבה יותר חמורה מאשר ההרשעה מבחינה ציבורית, ובדקנו את העובדות כמובן, לא סתם עשיתי את זה, וביטלתי את ההרשעה שלי על המקום. כן. זהו. אוקיי. אז בזה תם זמננו, כמו שאומרים. אז יהיה רק בשורות טובות.